לאליהו הנביא מבשר הגאולה ישנם שתי תכונות, שתי זכותות. הוא גם נשמה, הוא יהודי, מנחס אליהו, והוא גם מלאך, אחרי שהוא עולה לשמיים, באש, בסערה, אז הוא הופך להיות מלאך. מה זאת אומרת? להיות גם נשמה וגם מלאך. יש לפעמים שהמלאכים הם יותר גבוהים מהנשמות, כמו שהן מלובשות בתוך גופים. אבל יש שורש הנשמה שזה הרבה יותר גבוה ממלאכים. הרי הנשמה היא חלק אלוה כמימה ממש, מה שהן כן המלאכים. בכל אופן, הסגולה של הגאולה זה תלוי במי שהוא גם נשמה וגם מלאך. מה זאת אומרת? נשמה זה הרגש, זה להרגיש את הכל, להרגיש את היהודי, להרגיש אותו בלב, כמוך ממש, ואהב לריך כמוך. זה נשמה. מה זה מלאך? מלאך זה שליח. נשמה שהוא גם מלאך, זה נשמה עם הרגש פנימי של אהבת ישראל, שכל רגע בחיים שלו הוא שליח שלוח לעם ישראל, שרד להביא את הגאולה. אז ככה כולנו שנתבונן בזה, נשתדל להיות גם נשמה. כמו שאומרים על מישהו שזה נשמה, זה גם עדינות, זה גם הרגש פנימי, אבל גם להיות מלאך. מלאך זה להיות שלי כל הזמן, לא רגע אחד להשיח את הדעת מהשליחות שלנו בחיים, להביא את משיח.